עכשיו אחרי שהתבוננו בהיראיות של העולם הפנימי, של הגוף והתודעה, הרחיבו את ההתבוננות שלכם לעולם שבחוץ. ראו שכל האובייקטים שבחדר הזה, הרצפה, הכריות שאתם יושבים עליהם, החלונות, התקרה, השולחנות, נראים כמו מוצקים ויציבים, אך למעשה הם עשויים מחלקיקים קטנים שכל הזמן זזים ומשתנים, ללא הרף. נסו להתבונן תכף. כאשר מרחבים את נקודת המבט שלנו אף יותר, אפשר לראות שלמעשה כל מה שמרכיב את העולם הזה משתנה ללא הרף. אנשים, אתם עצמכם משתנים כל הזמן. בעלי החיים, הסביבה, הרים שהיום נראו לנו פה איתנים ויציבים, הם רק שאריות ממה שהם היו בעבר. הבתים שאתם גרים בהם, הרחובות, הערים, המדינות, היבשות, כדור הארץ, מערכת השמש, הכוכבים והגלקסיות, הם כולם מורכבים מאטומים וחלקיקים שמשתנים ללא הרף, כל מעין שנייה. שום דבר לא נשאר כשהיה. נסו להתרכז בחוויה הזאת. חדדו את ההתבוננות שלכם בחוויה הזאת של הטבע המשתנה ללא הרף של הדברים. הגוף, התודעה שלנו וכל התופעות החיצוניות. וכשתחושת ההיראיות שלכם דואפת, שוב עשו את האנליזה הזאת לגוף, לתודעה ולתופעות החיצוניות. ראו כיצד הם משתנה ללא הרף. בתזוזה כל הזמן.
בעצם זה שאנחנו מתבוננים, מההרים בטבעם המשתנה של התופעות, אנחנו יכולים לראות שהצורה שבה אנו נאחזים בדברים, כמו מערכות היחסים שלנו, הכסף שלנו, המוניטין שלנו, גורם לנו לסבל, כיוון שאנו רואים אותם כקבועים ולא משתנים. ועד כשאנחנו מאבדים את מה שחשבנו שהאמנו שהוא לנצח, אנחנו חווים ייאוש וכאב עצום. אך בעצם העובדה שאנו מערערים על כך שהדברים אינם ארעיים ומשתנים, אנחנו מכינים את עצמנו לשינוי הבלתי נמנע. לומדים להעריך את מה ומי שיש לנו עכשיו. לא לוקחים דברים כמובן מאליו, לא רצים לדבר הבא, או עסוקים בלהתאבל על העבר. בנוסף, בלי הטבע של ההיראיות, לא יהיה סיכוי לשינוי. הרגלים לא חיוביים שיש לנו, לא יוכלו להשתנות, לא נהיה מסוגלים ללמוד, צמיחה לא תהיה אפשרית. אז ניתן בעצם לראות שיש לנו אפשרויות שלא יאומנו, כיוון שיש הראיות, השתנות. וגם ליהנות מהחוויות בחיים שלנו, מבלי להתעלות באנשים ובדברים, ולהתפתח כבני אדם. אז עם נחישות גדולה אפשר לחשוב איך אפשר לנצל את החיים הללו שיש לנו כדי שנוכל להתפתח. להיות הגרסה הכי טובה של עצמנו שנוכל להיות. מכיוון שההזדמנות הזאת היא לא תמיד תחזור, אבל גם לזכור שהפוטנציאל תמיד שם, בגלל טבעם של דברים, ההשתנות והאירעיות שלהם. אז כשאנחנו מביאים את המדיטציה הזאת לידי סיום, אפשר לקחת כמה רגעים ולהקדיש את האנרגיה החיובית שיצרנו על ידי כך שעשינו אותה, בדיוק בשביל הדברים האלה. שניקח את ההזדמנויות שלנו וננצל אותם בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים, ביכולות. לאט ועדינות, אני יכולה לצאת מצד מדיטציה. לא יודע ככה, מדיטציה שאני מאוד אוהבת את המדיטציה הזאת, כי אני חושבת שיש בה הרבה. גם בהסתכלות הפנימית והחיצונית. לוקח זמן להפנים. עשיתי, היה לי גלר מספר המפליט שהביא עם הכאב, שהוא סיפר אחרי זה. מה שהוא סיפר את זה, אז יש בגלל המצב הסרפנית כאלה די אמתניים. ממש פי חמש נראה לי מה שיש בישראל. אני זוכרת שנלחצתי על ידי אחד מהם כשהלכנו, ופשוט הסתכלתי על התחושה. וזה באמת התחלף למשהו אחר, זה היה מאוד מעניין. בגלל הסיפור הזה שהוא סיפר, לראות את זה בעצמי. וגם אני חושבת שמה שעזר לי מאוד להפנים, מלבד זה שאני מנסה לתרגל את המדיטציה שלי באמת לפחות פעם בשבוע. הייתי בריטריט של כמה חודשים,
עשינו ארבע פעמים ביום את אותו הדבר, בדיוק. באותו מקום, עם אותם האנשים, אותו אוכל, ופשוט ראיתי איך לפעמים אני מגיעה לכרית ואני מוצפנת, בלי שום קשר לשום דבר, ואז זה עובר במהלך התרגול, או הפוך. ובאמת ראיתי איך, כאילו, הדברים האלה משתנים, כאילו סמצה. פשוט רואה, בלי שום קשר לשום דבר, אותו תרגול, אותה סביבה, אותם אנשים, וכעס עולה, או עצב עולה, או עצבנות עולה, והיא עוברת. היא לא נשאלת. אני חושבת שלי באופן אישי זה עזר להבין כמה דברים. זה לוקח זמן, אבל אני חושבת שלאט לאט. אפילו ברמה מעודנת, הכי מעודנת, אז לאט לאט הדברים האלה מקבלים ביטוי גם במציאות שלנו, אם אנחנו ממשיכים להתרגל. גם אם אנחנו לא מרגישים את השינוי כל יום, אפשר להרגיש אותו לאט לאט, להסתדר. זה כאילו מה שעודדת לי לכם ולהמשיך להישאר. גם שקשה ממש. זה קשה ממש לפעמים. אבל שווה את זה בעיניי. שיהיה לנו יום נפלא. תהיה לנו ארוחת הבוקר.